מעשי השליחים ה. איש אחד, חנניה שמו, ואשתו שפירה, מכרו שדה. בידיעת אשתו הוא נטל לעצמו חלק מן הכסף, ואחרי כן הביא חלק מסוים והניחו לרגלי השליחים. אמר לו כיפה, חנניה, למה זה מילא השטן את לבך לשקר לרוח הקודש וליטול לעצמך ממחיר השדה? הרי כשעמד ברשותך, שלך היה, ואחרי שנמכר, עמדה תמורתו ברשותך. למה עלה לבך מעשה זה? לא לבני אדם שיקרת, כי אם לאלוהים. כששמע חנניה את הדברים האלה, נפל ונפח את רוחו. ופחד גדול נפל על כל השומעים. קמו הצעירים, עטפו אותו, נשאו החוצה וקברו אותו. כשלוש שעות לאחר מכן נכנסה אשתו, והיא איננה יודעת מה שערה. פנה אליה כיפה ואמר, הגידי לי, האם במחיר הזה מחרתם את השדה? אמרה, כן, במחיר הזה. אמר לה כיפה, למה התאחדתם שניכם לנסות את רוח אלוהים? הנה בפתח רגלי הקוברים את בעלך, והם יישאו אותך החוצה. מיד נפלה לרגליו ונפחה את רוחה. כשנכנסו הבחורים, מצאו המתה. הם נשאו אותה החוצה וקברו אותה על יד בעלה. פחד גדול נפל על כל הקהילה, וכל השומעים את הדברים האלה. אותות ומופתים רבים עשו השליחים בקרב העם, והכל נאספו לב אחד באולם שלמה. מן האחרים לא העז איש להצטרף עליהם, אך העם הוקיר אותם. ואומנם נספחו אל האדון עוד מאמינים, גברים ונשים רבים מאוד. עד כי נשאו את החולים אל הרחובות, ושמו אותם על מיטות ומצעים, כדי שבבוא כיפה אפילו רק צילו יצל על כמה מהם. גם המון העם מן הערים הסמוכות לירושלים נקבצו, כשהם נושאים חולים ומעונים על ידי רוחות מאות, וכולם נרפאו. הכהן הגדול וכל אנשיו, אנשי כת הצדוקים, נתמלאו קנאה. הם קמו, תפסו את השליחים ושמו אותם בכלא העירוני. אלא שמלאך אדוני פתח בלילה את דלתות בית הכלא והוציאם באומרו, לכו והתייצבו במקדש ודברו אל העם את כל דברי החיים האלה. הם שמעו, ועם שחר נכנסו לבית המקדש והחלו ללמד. בא הכהן הגדול ואנשיו וכינסו את הסנדרין וכל מועצת זקני בני ישראל. הם שלחו אל הכלא להביא אותם, אך כשבאו המשרתים לא מצאו אותם בכלא. חזרו והודיעו, מצאנו את בית הסוהר סגור באופן בטוח לחלוטין, והשומרים ניצבים ליד הדלתות, אבל כשפתחנו לא מצאנו איש בפנים. לשם הדברים האלה נבוכו נגיד בית המקדש וראשי הכהנים. תמהים היו על פשר הדבר. אז בא מישהו והודיע להם, הנה האנשים אשר שמתם במאסר עומדים בבית המקדש ומלמדים את העם. הלך הנגיד עם המשרתים והביאו אותם, אך לא בכוח, כי פחדו מן העם ונרגמו אותם. הביאו אותם והעמידום לפני הסנדרין. שאל אותם הכהן הגדול, האם לא ציווינו עליכם בתוקף שלא ללמד בשם הזה? והנה מילאתם את ירושלים בתורתכם, ואתם מתכוונים להביא עלינו את דם האיש הזה. השיב כיפה עם השליחים ואמר, לאלוהים צריך להישמע יותר מאשר לבני אדם. אלוהי אבותינו הקים את ישוע, אשר הרגתם בהוקעה על עץ. את זה הרים אלוהים בימינו להיות שר ומושיע, לתת לישראל תשובה וסליחת חטאים. אנחנו עדי הדברים האלה, וגם רוח הקודש אשר נתן האלוהים לשומעים בקולו. כשומעם את זאת, התרתחו והחליטו להרוג אותם. אבל אחד מן הפרושים בסנהדרין, גמליאל שמו, מורה תורה, מכובד בעיני כל העם, קם וציווה להוציא את השליחים החוצה לזמן מה. אמר להם, אנשי ישראל, היזהרו לכם במה שאתם מתכוונים לעשות לאנשים האלה.
כי לפני הימים האלה קם תודס, שהתיימר להיות מישהו, ונספחו אליו כ-400 איש. הוא נהרג, וכל אשר שמעו בקולו נפוצו והיו לעין. אחריו קם יהודה הגלילי בימי מפקד התושבים, ומשך אחריו אנשים. הלא נהרג, וכל המצייתים לו נתפזרו. ועתה אני אומר לכם, חידלו מן האנשים האלה והניחו להם, כי העצה או הפעולה הזאת תופר אם מעט בני אדם היא. אבל אם מעט אלוהים היא, לא תוכלו להפר אותה, פן תימצאו נלחמים באלוהים. הם שמעו בקולו וקראו לשליחים. לאחר שילקו אותם וציוו עליהם שלא ידברו בשם ישוע, שחררו אותם. יצאו השליחים מלפני הסנהדרין שמחים על שזכו לסבול חרפה למען השם. ויום יום, בבית המקדש ובבתים, לא חדלו ללמד ולבשר על המשיח ישוע.